עכשיו אנחנו עוברים בעזרת השם לדבר שנקרא הילד הג'וקר. ילד ג'וקר זה בעצם הילד שהוא הילד זהב שיש לנו בכיתה. מי הוא הילד ג'וקר? תכף נסתכל ממש בהגדרה של איך אנחנו מתייחסים אליו היום, אבל בהגדרה הכללית אני רוצה רגע שנבין. הילד הג'וקר הוא הילד שכשאני אומרת לכם, מי הילד שנבחר למודל חרם? מי הילד שנבחר לשם? אז אתם תגידו לי, הנה הילד הזה אפשר לסמוך עליו. מי הילד שאני יושיב על ידות הילד שהכי קשה איתו מבחינה חברתית? הנה, איתו אפשר לסמוך. מי הילד שאני אתן לו לשמור עליו איתו אפשר לסמוך? זה הילד הג'וקר. בוא נתקדם עוד אחד. נכון. מצד המורה שהוא מזהה שהילד הזה מאוד נוח. עכשיו ככה, אנחנו נכנסים לכיתה חדשה. על מה אנחנו שמים את האצבע כדי להתחיל לעבוד עם הכיתה? בסדר? קיבלתם כיתה חדשה, ישבתם, קיבלתם דוח, זהו, תעצור שם. ישבתם, קיבלתם דוח מהמורה לשעבר, פחות או יותר, מי הילדים, מה הכוחות שלהם. עכשיו כשיש לכם את התמונה על הכיתה, ואתם באים ואתם אומרים, אנחנו רוצים להתחיל לחולל פה שינוי חברתי בכיתה, מה אנחנו עושים? בדרך כלל זה מתחלק לשלושה. הדבר הראשון זה בריטים החזקים. מי הילדים החזקים בכיתה? מה אנחנו עושים? החזק זה מקביל לג'וקר? לא. לא. החזק זה הילד, אתה יודע, שמוביל. מה אנחנו עושים עם הילד החזק? נו, השתתקתם. אני לוקח אותו אליי, מגייס אותו, בונה מולו אמון. זה בדרך כלל מה שאנחנו מתרכזים. בוא תעבור לזה הבא. אפשרות שנייה שאנחנו עושים, אנחנו דווקא לא מתעסקים עם החזק, אלא אני הולך למאתגר. זה ילד שהופך את הכיתה, שעושה בלגן, שככה זה. הוא יהיה הילד שלי, כאן, על לידי. אני זוכרת שהיה מקרה, שאני אשנה קצת מהפרטים, כי זה באמת מקרה יותר מדי זה, שהייתה מורה, שהייתה משתפת אותי באופן קבוע על ילדה אחת, שהייתה מחרפנת אותה. היא הייתה מחרפנת את כל המערכת, והיא אמרה, אני לא מוותרת עליה. אמרתי לה, מה הצוות מסביב אומר? מה הצוות לשעבר אומר? אמרה לי, כולם אמרו לי, תתייאשי ממנה על ההתחלה. אז אמרתי לה, תקשיבי לחכמים ממך. מה הם אומרים לך? תתייאשי, אז אל תתני את כל הכוחות שלך על הילדה הזו, ותכף תשמעו למה אני דוגלת בזה. אל תתני את כל הכוחות שלך לילדה הזו. למה? אבל זו ילדה שהיא חייבת אותי. היא מהילדות שאחר כך... יש מקום לענווה. יש מקום לענווה לבוא ולהבין, אני לא יכול לקחת. את הילד הכי בעייתי... רגע, אני לא יכול... נכון, שנייה, אני מתייחסת להערה החשובה הזו, אבל אני לא יכול להסתכל על סך הכוחות שלי, ועל הצורך הכיתתי, ולומר, את רוב סך הכוחות שלי אני מקדיש לילד אחד. יש לי עוד ילדים בכיתה. ולכן אני בודק מה הם כוחותיי. האם בכוחותיי להקדיש כוחות לילד הזה, ולהשאיר מספיק כוחות ליתר הכיתה, אין בעיה, חשוב. האם הוא הולך לקחת לי הרבה מהכוחות שלי, למשל זה הכוחות שלי, הוא הולך לקחת לי ככה מהכוחות שלי, אני לא יכול לתת לו את זה, אני נותן לו את זה על חשבון של ילדים אחרים. זה לא שווה. אז מה אני עושה? זורק אותו, שיסתדר, אני דואג לעזרה חיצונית, שתעמיד אותו על הרגליים. אני לא שוכח אותו. אבל כולם התנערו ממנו, כולם התייאשו ממנו. צודקת, אני לא זורקת החוצה, אבל אני בודקת, אוקיי? עכשיו את צודקת, נכון, ולכן אנחנו לא יכולים לשאת את כולם על הגב שלנו, אבל כן אנחנו יכולים להשליך את זה החוצה. אותו סיפור, המורה ניסתה ועבדה איתה, ועבדה, סוף שנה, מה קרה? נו? מורה קרסה? לא, האמא של אותה ילדה רצתה להגיש תלונה למשטרה על המורה. המורה הייתה בשוק. היא באה אליי בשוק. אמרתי לה, יקרה, אין חכם כבעל הניסיון. שמחי עליהם. אנשים מבינים. אז לקח איזה חודשיים עד שהיא חזרה לעמוד על הרגליים, אבל היא הבינה שמישהו כבר ניסה את מה שהיא ניסתה. ולכן יש דברים שעובדים ויש מצבים שלצערנו, אנחנו נעשה את הדבר הבא, אנחנו נסתכל על יתר הכיתה. ועכשיו השאלה הבאה, תעביר רגע אחד. זה ילד שהוא, זה המשך של החרם או שזה אירוע חדש? לא, זה עכשיו אנחנו מדברים רגע, אני אגיד ככה, הרבה פעמים, ילד ג'וקר, הרבה פעמים מה אנחנו עושים? אנחנו מכבים שריפות. ואני אומרת, חכו שנייה לפני הכיבוי שריפות. אפשר לבנות כיתה, לא חייבים לכבות שריפות. זה, מעולה. אני רוצה שתחשבו, וזה נקודה שאני מקווה שאתם איתי, תחשבו על הילד הכי נורמטיבי בכיתה.
כל מורה עכשיו חושב על הילד הכי נורמטיבי. אל תסתכלו על המשימה הבאה. נורמטיבי, הכוונה היא... נורמטיבי, לא מצוין מדי, לא מופרע, לא שקט מדי, הוא יכול להיות שקט, נורמטיבי, רגיל. ילד שנמצא איפשהו ברשימת שמות? יש לכם שם? מתי לאחרונה הוא קיבל תפקיד? משמעותי כזה שכולם רצו. ממכם. אלה בדרך כלל נופלים בין הכיסאות, כי הם לא לפה ולא לפה. הם סבבה, כאילו, הכל טוב. היום הוא קיבל תפקיד? הופה. והוא באמת נורמטיבי? לכי תתאמי עם מישהי שם שהוא הנורמטיבי. סתם. כל הכבוד. אז תקשיבו לי טוב. הרבה פעמים מה שקורה, כמו שאמרתי... ההבנה של חגית עם השחרור שליטה. אז הרבה פעמים מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את הטעות. אנחנו לוקחים או את הילד החזק, אמרנו, או את הילד הבעייתי, ונותנים להם את מרכז הכובד. אבל הילדים הרגילים, שהם גם נמצאים בכיתה, שאיך אומרים? תכף אנחנו נדבר ממש על הילד ג'וקר, שאחר כך עושים להם פודקאסטים, והם אומרים, הייתי ילד רגיל, מרצה כזה, כל החיים שלי עשיתי מה שצריך, עבדתי לפי מה שהמערכת רצתה, אף פעם לא ראו אותי ולא שמו עליי, כי לא עשיתי בעיות ולא עשיתי ככה ולא עשיתי ככה, הייתה לי חברה כזו, החליטה לעשות גיל ההתבגרות בגיל 20 בחיי. ילד דחוי, בכל זאת, אז דיברת על ילד דחוי לתת לו... הוא לא ילד דחוי, הוא ילד רגיל, הוא יושב רגיל בכיתה, הוא פשוט לא דורש תשומת לב בדרך שלילית. וזה גם מעודד לעשות בעיות. זה מה זה מעודד? זה מתכון פיקס לעשות בעיות. עכשיו אנחנו, עוד פעם אני רוצה להנחית אתכם לנקודת החשיבה שלי, תנסו רגע להיכנס לשם. אני נכנסתי לכיתה, הגישה שלי לא מכבים שריפות, בונים משהו נורמלי. קיבלתי את הדוח הכיתתי, במי אני מתמקדת? בילדים החזקים, בילד הבעייתי, על מי אני שמה עין קודם כל? או בילדים הרגילים, הנורמטיביים. ועכשיו בוא תעבור עוד שקופית אחת. הופה. עכשיו אנחנו נסתכל ככה, אנחנו נחפש את הילד ג'וקר. למה ניקח את הילד ג'וקר? כי הוא יסביר לכל הכיתה, אתם רואים שכשככה מתנהגים, מקבלים את כל תשומת הלב שלי. ככה מתנהגים, מתקרבים להתנהגות כזו, אתם מצליחים יותר בכיתה. זה הטוב, זה עכשיו הטוב. זה הדרך. זה הרבה פעמים בכל המנתחי התנהגות למיניהם, אז כשמושיבים שניים ואני רוצה להעיר לאחד הילדים שיפסיק להפריע, אז אני דווקא מעודדת את זה שיושב לידו, איזה יופי, עבדת יפה, ואז השני קצת... לא נוח לו. ומיישר כתפה. יפה. אז זה כאילו זה הפוך על הפוך מה שנקרא. יפה, דוגמה מעולה. תמיד עדיף להעצים את הטוב, ולא בדיוק. להתחיל להתעסק ולא להתעסק עם הלא טוב בשלב. ולהעיר ו... זה ממש הנקודה של מעט אור. עובד בכיתה של בנות, לא בכיתה של בנים. לא. זה עובד מאוד יפה בכיתה של בנים. בילדים גדולים, אני חושב שכשאתה מעצים ילד אחד זה, אצל הגדולים, אז הבינוניים זה יכול ליצור אצלם פתירה, הגדולים זה יעשה אצלם אנטי. מה אתה אומר הרב ארמן, לא? עוד פעם אני רוצה את הגישה, אצל גדולים. אצל גדולים, אם אתה העצמתי נותן ילד. לילד מסוים דגש חיובי, אז הבינונים זה יכול ליצור אצלם פינה. אוקיי. והעניים זה יכול ליצור אצלם אפילו... תזכיר לי את השם? חיים זה לא רק בכיתות הגבוהות, זה בכל הכיתות. אם אתה תעשה את זה מופרז, זה גרוע. אנחנו לא עושים את זה מופרז. שמה? אמרת ג'וקר, אמרת כאילו לשים עליו... רגע, חכה, יש לנו תוכנית איך אנחנו נוגעים בו. אבל אני אומרת, צריך מאוד מאוד לשים לב, ממש, הנקודה שאתה אומר היא נקודה מאוד חשובה. העצמתי, רק ילד אחד, די, שונאים אותו. כמה הוא יכול לקבל ואנחנו לא מקבלים שום דבר. אבל עצם זה שאני מדברת על התנהגות מסוימת, ואני כל פעם מעודדת אותה, אז פעם אחת זה הוא, ופעם אחת זה הוא, ופעם אחת זה הוא. אבל על מי אני מסתכלת? לא על המרישים. להעצים את הטוב. על הנורמטיביים. איזה יופי, היום חילקנו הצטיינות, היה לי הצטיינות ל3 ילדים. אחד עזר ככה, אחד עזר ככה. אמרתי, אבל מה את אומרת לכל הילדים שיושבים יפה במעגל? שלא עשיתם שום פעולה מיוחדת אז לא מגיע לכם? תקשיבו, זה חשוב. אצלנו שצריך לשבת במעגל, יש 3 מצטיינים בסוף סידור המעגל. אוקיי? זה לכיתות הנמוכות. שומעת המורה של הכיתות הנמוכות? 3 ילדים מקבלים, אני אומרת ליצור מעגל, אנחנו לא מתערבים ביצירת המעגל. אתם צריכים שיהיה לנו בסוף מעגל. אני יכולה להגיד להם, וואי, איזה מעגל לקום, בואו נסדר את המעגל. אני לא אומרת להם מה לעשות. ואז בסוף אנחנו נותנים 3 מצטיינים, או 2, תלוי. אבל היום רציתי לתת לאחד שעשה ככה, ואחד שעשה ככה, ואז אמרתי, אבל מה עם אלו שישבו יפה במעגל? לא מגיע להם?
אז ישבתי, החזקתי את המסבקה השנייה, ואמרתי, עכשיו אני רוצה לתת לילד, שמההתחלה ישב יפה, ואפילו שהילדים דיברו, הוא נשאר לשבת יפה, והוא המשיך לשמור יפה, ואת האמת אפילו לא ידעתי את מי לבחור, היו לי 5 ילדים מול העיניים, קמתי בדיוק אותו אחד שהסתכלתי עליו, זז הצידה והתחיל להפריע, הלכתי מהר לשני, שמתי לו את המדבקה. אבל גם להם מגיע, הנורמטיביים האלו יושבים בכיתה ועושים בדיוק את מה שצריך. בואו נעבור עוד עמוד אחד. בדרך כלל מה קורה לנו? מה עושים עם הילד החברתי בדרך כלל? תגידו לי אתם, אוקיי? יש לנו ילד חברתי. ילד ג'וקר, ילד טוב, כולנו מבינים על איזה ילד מדברים. מה עושים איתו? אל תקראו עדיין, מה אנחנו עושים איתו? לא רואים. נו, מה אתם אומרים? מה עושים? נגיד כשמתחילים לעשות משימה, אז נגיד אפשר לתת לו להתחיל כדי לברוח. לא מה כדאי לעשות, מה בתכלס עושים? מה בתכלס את עושה איתו? מה בתכלס את עושה איתו? בוא אני אשאל אותך שאלה. ישיבה פדגוגית, הגעת לילד הג'וקר? מהמם. נו, תגידי. תעברו על המהמם, נכון? כמה התעסקנו בו? פדגוגיות, שאז מעלים כל פעם 5 תלמידים מהגדולים, אבל הפדגוגיות הזה עוברים תלמיד. כל הכבוד. אז באמת, קודם כל, הבעיה הראשונה שלנו שאנחנו נותנים אותו כדוגמה. עכשיו, תחשבו שאתם הדוגמה. כל הכבוד, כולם לשבת יפה כמו דקלה. איזה יופי, תמיד דקלה מגיעה בזמן. דקלה, ידעתי שאפשר לסמוך עלייך. מה קורה לדקלה עכשיו? תמיד כותבת גם תמיד היא כותבת, כל הכבוד, את מסכמת מאוד יפה, כל הכבוד דקלה. כבד, כמה אני יכולה לסחוב את המושלמות הזו? אבל אני לא אעזוב את המושלמות הזו. ואז הפכתי את הילדה שלי, שהיא ג'וקר, לבעייתית. כי היא לא בעייתית, היא לא באמת עושה בעיות. אבל היא כל היום בתוך איזה ריבוע שאסור לי לא להיות בסדר. אני חייבת תמיד להיות בסדר, כי אני כל הזמן המושלמת. כל הזמן המושלמת. במידה, מה שחיים אמר, במידה. כל פעם ילד אחר. במידה, נכון, בדיוק. הילד האלוף, אז כאילו קצת... זה מביא אותו? אז כאילו אני נותן במקום שהוא כל הזמן חייב להיות כל הזמן ב... כן. גם תפסתי את המשבצת, אין מקום למישהו אחר להיכנס לאן. יפה מאוד. דבר נוסף, מציינים בישיבות צוות שהוא מושלם ואפשר לעבור הלאה. דבר שלישי, מושיבים אותו ליד הילד הכי קשה בכיתה, כי הוא מוכן ויכול לספוג. אז מה כן לעשות? רגע, קודם כל בוא נבין מה הבעיה שלנו. תמיד הילד הזה, הייתה לנו ילדה כזאת, וזה באמת היה בהנחיה שלי בהתחלה, שאמרתי, תקשיבי, היא מאוד מאוד חזקה, היא טוב לה מבחינה חברתית, בואי נושיב אותה על יד הילדה הזאת שהיא מקובלת ויוצרת הרבה חיכוכים סביבה. שתעדן אותה קצת, תרגיע אותה. באמת זה היה טוב בהתחלה. אחרי תקופה מסוימת, הילדה ניגשה, סליחה, אני ניגשתי למורה, אמרתי לה, תקשיבי, צריך לעשות ככה וככה, אמרה לי, את לא מאמינה. בדיוק הילדה הזאת היא באה ואמרה לי, די, קלו כל כוחותיי, אני כבר לא יכולה לעשות אותה עליי. עכשיו, היא הייתה באמת ילדה קטנה, היא אפילו לא הגיעה לכיתה ד'. היא הייתה ילדה קטנה והיא אמרה, אני לא יכולה, קשה לי. על פניו, כלפי חוץ, חברות הכי טובות בעולם. אבל היא עצמה הרגישה שהיא לא יכולה להיות כל הזמן בדיסוננס הזה, של מצד אחד אני רוצה להיות קשובה, אני רוצה להיות רגילה, אני רוצה להיות חברותית, ומצד שני אני כל הזמן צריכה לספק לה איזה משהו חברתי. והדבר האחרון, רגע, אני צריכה נהנים מעצם היותו בכיתה. אוקיי? בעצם, כתוב שם למטה, נהנים מעצם היותו בכיתה, וזהו. ילד לשכפול, אבל בתכלס אף אחד לא משכפל אותו. אוקיי? משאירים אותו אחד ואומרים, טפו, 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 בלי עין הרע, שלא ייגעו, שלא יקרה לו שום דבר. זה דבר שהוא לא נכון. אני אומר פה בהערת סוגריים, נקודה מאוד מאוד חשובה, זה מתנה בשבילכם למשפחות שלכם, אוקיי? אמרה לנו משפט חזק, ורד זיו. היא אומרת ככה, אם מגיעה אליכם משפחה, זוג הורים, ומספרים לכם שיש להם ילד אחד, שהוא משגע את הבית, ואם הוא היה נרגע, כל הבית היה נרגע, תדאגו. ולמה? כי בבית נורמטיבי צריכה להיות תורנות. פעם אחת הילד הזה משגע אותי, פעם אחת הילד הזה משגע אותי, פעם אחת הילד הזה משגע אותי, פעם אחת הילד הזה משגע אותי. איך אמרתי לבעלי, הילדים שלנו מקפידים על התורנות, אוקיי? תפקידים צריכים להשתנות, כי כשיש ילד אחד שהוא בעייתי, אז מה הוא יודע שהוא? זה התפקיד שלי בבית. אתה שוטף כלים, אתה זה אני הבעייתי, אוקיי? אבל לעומת זאת, מה קורה עם הילד השני? מה שאמר, שאתה מצטער מושלם. תודה רבה. הילד השני יודע, רגע, מישהו כבר תפס את תפקיד הבעייתי, אני לא יכול לתפוס גם כן תפקיד הבעייתי, אז אני המושלם. והגיעו אליי זוג, עם 2 ילדים באמת, שזה היה שם המצב, ואמרתי להם, טוב, מה קורה אבל עם השנייה? אמרו לי, לא, בן פורת יוסף בלי עין הרע, בסדר. אמרתי להם, אני צריכה לשמוע שתגידו לי,
שהתחיל לעשות לכם בלגן, וכל פעם עכשיו הם מגיעים אליי לפגישות, ואומרים לי, מלא כמה בלגן היא עושה יופי, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. ולמה? איך אמרה ורד זיו במשפט חזק, חזק, וזה גם דיבר לאבא ברוך השם, היא אומרת ככה, הילדה הזו מרצה, הילדה הזו עושה בדיוק את מה שאת רוצה, בדיוק. את רוצה שהיא תישאר ככה? איזה בעל יהיה לה? אם זה התפקיד שלה, איזה בעל יהיה לה? את מוכנה שזה יהיה הבעל שלה? לא, תתחילי להניע אותה משם. זאת אומרת, בתוך כיתה חייבת להיות גמישות תפקידית. פעם אחת הילד הזה עושה בלגן, פעם אחת הילד הזה עושה בלגן. סליחה, זה לא תפקיד שלך אישי. זה לא מעניין שלפעמים תעביר לאבא. ילד קבוע שעושה בלגן, לא נמצא מישהו החליף אותו. נכון, סוף סוף מפנים לו את הזה, גם אנחנו בטיפשותנו, אנחנו חושבים לא, מוצאים את הילד הזה, זהו נרגע המצב. איזה נרגע המצב, אז מתחיל כל הבלגן. ברגע שיש לנו יכולת לפגוש גמישות תפקידים, זה מעולה. איך אנחנו אומרים לילד, אתה לא מתאים לך, מה קרה לך היום? די, זה טוב. יש ילד שהוא כל פעם היה ילד כזה טוב וזה, ויושב ויום אחד הוא עשה לי בלגן, אמרתי לו, תראה, אני אמורה להגיד לך, אתה, איך אתה עושה ככה את הבלגן? צחקתי על זה וזה. ואמרתי לו, אבל זה טוב, אני צריכה שאתה קצת תפריע כדי שאני אדע שאתה לא מושלם. זה כאילו באמת אמירה שהיא חשובה לילדים. אז מה אנחנו בעצם עושים עם הילד הג'וקר? א', שיהיה לנו תמיד בראש שזה ילד, וזה לא ילד אחד, בכל כיתה יש כמה כאלו אגב. זה ילד שאנחנו צריכים לשים עליו את המוקד. הרב, עכשיו שיהיו 5 ילדים בעייתיים, אחד מהם תוריד מהילדים הבתים, ילד ג'וקר אחד תכניס לסיפור. איך אנחנו מפתחים ומשכללים אותו? איך אנחנו מחזקים אותו? הדבר השני שאנחנו עושים איתו, להוביל איתו פרויקטים חברתיים בכיתה. וכשאני אומרת את זה, אני מצטרפת לדברים של חיים, תודה רבה על ההערה שמאוד מלווה אותנו כאן. זה לא ילד אחד, זה לא ילד אחד שהוא מקבל את הפרויקט הזה. זאת אומרת, אם יש לי 2 ילדים שקטים, ויש איזה, לא יודעת מה, איזה תפקיד מסוים שעכשיו צריך לקבל, וזה דווקא מתאים לילדים שקטים, 2 הילדים השקטים האלו יקבלו את זה, ואנחנו נעצים את זה ונדבר על זה, והכל, אני לא אתן לילדים הבעייתיים כדי שהם יצאו ולעשות את התפקיד ואלי איזה שעת חלון מהם. זה לא המטרה. באמת שכל הילדים יקבלו תפקיד, במיוחד הילדים השקטים האלו. 2 משפטים אחרונים, להושיב במקום מרכזי בכיתה. למה? כזה ראה וקדש. תמונת הבבא סאלי באמצע הכיתה. בהצלחה. תמונת הבבא סאלי בכיתה. אני רוצה שהילדים יסתכלו עליהם כל הזמן, שכשאנחנו פונים להתנהגות הזאת, כולם יראו אותם. זה אומר שלא מדובר על ילד אחד ולא על 2, אלא בתכלס מדובר על קבוצת ילדים. גם הילדים השקטים מתאימים לקבוצה באמצע. וגם הילדים, אגב, שהם קצת מפריעים וטיפה מבסטים אותם, ואז הם איתנו, הם גם יכולים להתאים לקטגוריה הזו. ולהושיב ליד חבר שדומה לו בהתנהלות החברתית. הדוגמה שנתתי קודם על אותה ילדה שהתלוננה, שמושיבים אותה על יד ילדה כוחנית וקשה לה לסחוב, להושיב ליד חבר שדומה לו בהתנהלות החברתית. העברנו אותה לשבת על יד עוד כוכבת חברתית. ושתיהם התיישבו והם היו בארות, אבל שמנו אותם בתוך מעגל של, נכון, הריבוע האמצעי שאני אוהבת לעשות, שמנו אותם בתוך קבוצה מאוד מאוד שקטה, ועם עוד 2 בנות חברותיות. זה העצים את המעגל הזה בצורה מדהימה. עכשיו, מה קורה? במקום שאנחנו נתחיל לטפל בילדים הבעייתיים, ובכל הילדים המקובלים, ובילדים שקשה לעבוד איתם, שהרבה פעמים אנחנו כאילו נותנים, ואז רואים איזה הישג קל, וכאילו חושבים שעשינו צעד אדיר. בואו נטפח את מה שכן עובד, את הילדים שכן איתנו, שהם כן מבינים את המסלול. אוטומטית מה שקורה, הילדים מסתכלים והם נפחים להיות מרכז הכיתה. אני לא מנסה להגיד לכם, תעשו ככה, אל תעשו ככה. אני לוקחת את הילדים החזקים חברתית, ואני אומרת לכולם, סתכלו, זו הדרך, כדאי לכם. אוטומטית מה שקורה שכשילדים, הג'וקרים, יושבים ביחד, הם עצמם כבר ידעו לנהל משהו נכון מבחינה חברתית. ואני רוצה לסכם ממש במשפט אחרון, הייתה כיתה שנכנסתי אליה, ועשינו שם תהליך חברתי, ושידחנו קבוצה של בנות, כאילו ממש טיפחנו קשר של בנות ג'וקריות. תקשיבו, זה היה מדהים. מי הצטרפו אליהם כמובן די מהר? הם נהפכו להיות כאילו מאוד ברמה גבוהה. מי הצטרפו אליהם מהר? מלכות הכיתה, המקובלות. זה פשוט הפך את הכיתה למגובשת, ברמה שאני לא יודעת להסביר לכם. זאת הייתה כיתה כאילו כיתת זהב. ואני זוכרת את התהליך שלה. לא נכון, היה שם תהליך, הם לא נולדו ככה, הם לא תמיד היו נוחות, היה שם קושי, זה כיתה שנכנסתי כי היה שם קושי, ודווקא זה השפיע, כי אנחנו מלמעלה לא תמיד יכולים לעשות את התהליך, הילדים עצמם יכולים לעשות לנו שינוי משמעותי.